יאללה, חג שמח, שנה טובה. איזה יופי. חג שמח, שנה שעברה אמא שלך הייתה איתנו, השנה אנחנו איתנו בטלוויזיה. איך אמרנו היום בחוץ? אה? לא, שנה טובה, שנה טובה. אהו, צלם אותי, זה מצלם, צלם אותנו, כן. שנה טובה, שנה טובה, חג שמח. הנרות, לא נשים הנרות. מה? לא נשים הנרות. אולי בגלל האורות. אז נשאלה פה. תעזרי לה, אני אמליך, אני אסגור. יופי, אהוד, יופי. שנה טובה, מצוין. טוב, אז בואו נאכל. מה קרה? סגרתי לך. וואו. אהוד, אתה יושב פה. יאללה, בואו לאכול. את פה. שנה טובה. חג שמח. איפה הילד? יאללה, בואו נאכל. סוף, סוף. הנה. פה. טוב, פה לידי, בואי פה. בואי פה. הנה אתה פה. לא, לא, אני רואה פה. שימי אותם פה. יאללה, איפה אני פה? כן. עד פה. יאללה. שנה טובה. חג שמח. ראש השנה. 2013. ראש השנה 2013. יאללה, בטח. תאכלו. אהו, תאכל. וואו. איזה אוכל טעים. יאללה. טוב, טוב. טוב. בסדר. יופי, רק תחזיקי שאני טיפה אוכל. ראש השנה, חג שמח שיהיה לנו, באמת. עשית אוכל טעים. כל הכבוד. תודה רבה. יאללה, בתיאבון. בתיאבון. חג שמח. אולי נשאיר קצת. שנה טובה. לאללה. מה לשים? אה, כן, כן, אני אשים לך שירים.